עוד 15 שניות אני אגיד לך אם זה היה משתלם או לא. לא, תגיד עכשיו. טוב, נחכה. פאביו קונטראו, רק 4 אדומים ממתינים שם לנגיחה, שני הבלמים יחד עם רונלדו וטיאגו. קרן קצרה, דני משאיר את הכדור, קונטראו מעלה אותו ברגע שמאל, שער! פורטוגל! 10 דקות במשחק הזה, והאיש הכי ותיק על הדשא, האיש הכי מבוגר על הדשא, ריקרדו קרווליו, מעניק את ה-1-0 בנגיחה בדקה ה-11, החמישי של קרווליו בנבחרת. אז קיבלת את התשובה. הטעות הזאת של בסטה הביאה להקבעה הזאת. הנה שער הנגיחה של הבלם הוותיק. יש כאן גם חלק בשער הזה לסטויקוביץ' שלא מגיב טוב, לא סוגר טוב. הזווית הזאת יהיה אפשר לראות שהכדור חולף לו שם בין הרגליים באמצע השער. כדור כזה, אם הוא ערני יותר הוא עוצר, אבל הנגיחה הזאת הנה בא הכדור, איבנוביץ' מגיע, איזה גול! 1-1, מטיץ' עם שער ענק. סרביה ראויה לשוויון, אבל לא ציפינו לכזה שוויון. רוי פטרישו נכנע, לא באשמתו, והאיש שבצ'לסי עושה תמיד הגנה, תמיד מתקל, תמיד מחלץ. עכשיו, איזו מספרת. פטרוביץ' עם הנגיחה. מטיץ' אוהב את פורטוגל. הוא כבש שער במדי, קודם כל הוא שיחק כאן כמובן במדי בנפיקה. נכון, והגיע לצ'לסי, אבל הוא כבר כבש בפורטוגל, תכף אני אבדוק, בליגת האלופות במדי צ'לסי הוא כבש, וכאן זה שער נהדר. איזה יופי של מספרת, הוא מכין את הגוף. תשמע, כשהקרן מוגבעת כלפי חסבון, והוא עשה 1-0 בליגת האלופות. רגע, הנה ז'ואן מוטיניו מעביר את הכדור, מי מגיע? מי מגיע? קונטראו! היתרון חוזר לפורטוגל. איזה משחק נהדר בליסבון, ופאביו קונטראו שרק הזכרנו אותו למשל מול ישראל, והפעם בעמדת החצי חלוץ שלו הוא מגיח מאחור ומצליח לקבל מסירה נהדרת מז'ואן מוטיניו. הוא עוצר את ה-2-1. מוטיניו, והמסירה הראשונה הייתה של רונלדו. רונלדו התחיל את ההתקפה הזאת בכדור עומק מצוין, הוא מאתר את מוטיניו, כדור הרוחב הזה פנטסטי, ודיברנו על ההצטרפות של קונטראו, וכאן הוא מגיע, ואתה יודע מה, בשקט פשי של חלוץ, הוא מגיע מזווית לא קלה, אבל מחכה את החצי שנייה, שם את הרגל נכון, ועושה שער יפה.